בווידאו הזה אני רוצה לדבר איתכם ולענות כאן על שאלה שהרבה אנשים שואלים אותי וזה כמה זמן לוקח לעבור תהליך בתת מודע? כמה זמן לוקח לעבור תהליך עומק שכזה? מה, זה לוקח שנים? זה לוקח חודשים? זה לוקח ימים? זה לוקח כמה שעות? זה שינוי שקורה במקום? יש לזה תהליך הטמעה? מה? מה קורה עם זה? <laughs> אז אני רוצה לענות על זה כאן ולתת את הפרספקטיבה שלי. של המון המון שנים בתחום הזה, גם כמישהי שעברה על עצמה ועדיין עוברת תהליכים בתת המודע וגם כמישהי שמטפלת בתת המודע של האנשים. אז ככה, בוא נגיד שאת התהליך הראשון, האמיתי, ככה לא מתוך ספרים, שקראתי ספרים על תת מודע בגיל 16 וזה עניין אותי ו... ועסקתי בזה מהבחינה התאורטית. ולמדתי באוניברסיטה פסיכולוגיה בתוך לימודים של ריפוי בעיסוק וקורסים שקשורים יותר לפן הפסיכולוגי. ולמדתי הרבה מאוד דברים הוליסטיים כמו רייקי והילינג וכולי. בפועל, כשמתחילים לעבוד עם תת המודע שלנו, אצלי זה היה שנת 2005, זה היה לפני 17 שנים, אז אנחנו מתחילים להכיר אותו, ואנחנו מתחילים להכיר את עצמנו באמת. ואנחנו מתחילים להרגיש שוואלה, יש שם פשוט מאגר אינסופי של חוויות, של זיכרונות, של רגעים שכל כך השפיעו עלינו, על החיים שלנו כבוגרים, שיש פשוט אינסוף סיטואציות. כי תחשבו שכשאנחנו ילדים למשל, כן? אז תחשבו כמה ילדים, המצבים שלהם מתחלפים כל דקה בעצם. הם מרגישים כל כך הרבה בשעה אחת, הם מרגישים כל כך הרבה בחמש דקות. עולם הרגשות של הילדים כל הזמן משתנה, ופעם הם יכולים, ההורה יכול להכעיס אותם, או כן, הם יכולים להרגיש את האהבה שלו, ופתאום הם מרגישים את השנאה, פתאום הם מרגישים כעס, פתאום הם מרגישים התלהבות, פתאום הם רוצים לעשות uh, גלגלון, פתאום, פתאום מישהו בא וחס ושלום נותן להם מכה, או איזושהי הטרדה, כן? וכל זה קורה בטווח זמן של ילדות, למשל, רק ניקח את הטווח זמן הזה, קורים שם מיליון פשוט רגעים. עכשיו, האם אנחנו בתת המודע ניכנס, בתהליך של תת מודע ניכנס לכל מיליון הרגעים? לא. אנחנו לא ניכנס לכל מיליון הרגעים, אנחנו ניכנס לרגעים הכי קריטיים, אוקיי? Okay? הכי ככה שגרמו לנו ל... להיזכר בהם, שמפעילים אותנו עד היום, לרגעים המשמעותיים. וגם בעצם לנו כ... כנערים, כנערות, היו מיליון רגעים כאלה. גם בתוך הרחם כשהיינו, היו מיליון רגעים כאלה. כשהיינו ברחם של אימא, והמצב רוח שלה השפיע עלינו, או מה שהיא... חפתה, או מה שהיא כן, הרגישה עם עצמה, ביחס לעצמה, ביחס לעולם, ביחס אלינו. זה מיליון פשוט רגעים של, של אינפורמציה. ומה עם כל מה שעברנו בחיים אחרים? כן, אנחנו הרי נשמה שעוברת ככה מגוף לגוף, וואי וואי, זה, זה, אי אפשר לספור את כל זה. <laughs> אז אני אישית נכנסתי בעצם לעולם הזה מבחינה פרקטית, כי... טיפולים אישיים שאני התחלתי לעבור עם מטפלים בשנת 2005, זה לפני 17 שנה. ועברתי כל מיני שחזור גלגולים וכניסה לתת מודע, ו... ובהמשך סוג טיפול כזה בתת מודע וסוג טיפול כזה, יש באמת הרבה מאוד גישות, ובעברית ובאנגלית ואצל כל מיני מטפלים, ועד היום אני עוברת. אז אני רוצה לתת את החוות דעת שלי, בסדר? כרגע קחו את זה לאן שתיקחו את זה, מה שתרצו תיקחו, מה שאתם צריכים עוד לבדוק בעצמכם תבדקו בעצמכם. ככה, תת המודע שלנו נפתח בהדרגה, תת המודע שלנו צריך להרגיש ביטחון בשביל להיפתח, כמו שדיברנו באחד הסרטונים אה, הקודמים. ולוקח זמן לסמוך, אוקיי? חסנה, לשמוך, אוקיי? וברגע גם שסומכים, לוקח זמן להגיע לחוויות העמוקות באמת. לפתוח אותם, לעשות את השינוי, לבטא את הרגש בזמן אמת, ולהתחיל להביא את זה לחיים שלנו. זאת אומרת, יכול להיות שאתם תקבלו איזושהי אינפורמציה או איזה מסר פנימי של מה עליכם לעשות, או איך עליכם עכשיו לנהוג עם האמונה החדשה בחיים שלכם, ובפועל אתם תבואו איתה לחיים ואתם... כמו תפגשות קיר, כי האנשים בחיים שלכם רגילים לראות אתכם בצורה מאוד מסוימת. הם רגילים שאתם מתנהגים בצורה מאוד מסוימת, פתאום יתחילו לעשות לכם פרצופים, ולמה פתאום אתם שמים גבולות, ומה קרה לכם, אתם כל כך משתנים פתאום, ואתם כבר לא אה, מקבלים ונותנים באותה, באותה הקיבולת, אולי אתם נותנים יותר, או מקבלים יותר, או הפוך, כן? אולי אתם פתאום מחליטים להוציא אנשים מסוימים מהחיים שלכם או לשנות את התדירות איתם בעקבות התהליך העמוק הפנימי שאתם עוברים. וכל זה לוקח זמן, כי כשאתם עוברים תהליך כזה מאוד מאוד חשוב שתהיה לכם תמיכה. קודם כל של המטפל הוא הסביבה שלכם, ובהמשך גם אתם תצטרכו קבוצה, קבוצת אנשים שגם הם עוברים כאלה תהליכים. ואתם תרגישו איתם בנוח, שמה שאתם עוברים זה בסדר, והשינוי שאתם עוברים זה מבורך. כי אנחנו במטרה להיוולד מחדש. אנחנו במטרה, כמו נחש, להשיל את האור שלנו הקודם, שפחות משרת אותנו, את הדפוסים, דפוסי התנהגות שלנו, בחיים, בזוגיות, בהורות, בקריירה, עם עצמנו, בסלף-קר שלנו, בדאגה עצמית. אם היא קיימת ואם היא לא קיימת, אז ללמוד את זה, אוקיי, וכמה זה חשוב. אנחנו לומדים איך לנהל את האנרגיה שלנו מחדש, וכל זה דורש זמן. בעצם מה שמסתגל כאן זה לא רק תת המודע שעובר את השינוי, אלא גם הגוף שלנו, הנשימה שלנו, כל האיברים, כל החלק הגופני והרגשי צריך להיות פנוי להכיל את המצב החדש. אוקיי? Okay? את האופן החדש שבו אני תופסת את עצמי, את האופן החדש שבו אני תופסת את אנשים, ואת העולם, ואת החיים. כל זה לוקח זמן? כמה זמן? תלוי במידת הבושלות והמוכנות שלכם. אם סחפתם משהו שנים-שנים, אתם כבר לפעמים מגיעים אל אנשים כאלה שהם יושבים פה באבחון, ואני מסיימת את האבחון, ואני אומרת להם, אוקיי, okay, זאת התוכנית ריפוי, שאני ממליצה שבמידה ונחליט, נתחיל. עכשיו אני רוצה לשקף פה על המיטה ולעבור אותה. <laughs> זה נקרא בשלות <laughs> מאוד מאוד גבוהה. ויש כאלה שהם אומרים, אוקיי, שנייה, אני צריכה לעכל את מה שאמרת פה, והם חוזרים אחרי שנה. או יש כאלה שחוזרים אחרי האבחון הזה, ובאים לכאן אחרי חודש. או כבר בשבוע הבא מתחילים, כן? או אחרי כמה ימים. זאת אומרת... זה תלוי במידת הבשלות, וכמה סבלתם כבר עם מה שיש לכם, וכמה אתם כבר מוכנים להיפטר, כאילו להיפטר, כן? כמו להנמיך את הווליום של הדפוס הקודם, או של ההרגשה הקודמת, ולאחל על עצמכם תוכנה חדשה. זה מאוד תלוי. אז מאוד תלוי מה עברתם עד עכשיו, האם כבר עברתם טיפולים קודמים, האם אתם חדשים בתחום התת-מודע, ואז הגישה היא קצת אחרת, וצריך לגשת באמת יותר בהיכרות, בהדרגה וכולי, אוקיי? אז כמה זמן בפועל לוקח לעשות תהליך של שינוי תת-עמודה? לפעמים זה ברגע אחד באותו טיפול, לפעמים ברגע אחד בשחרור שהוא באמת קורה בצורה נכונה, משמעותית, מסיבית כזאת, של טרנספורמציה אמיתית, של ביטוי אמת, של הרגש שהיה שם, של פתיחות, לפגוש את המצב הכאוב ולעשות שם את השינוי, של פתיחות לאמונה חדשה ולשחרור של הקודמת. לפעמים זה עניין של שנייה, שהשינוי קורה, כי זה שינוי אנרגטי. בתמיכה של הילינג, בתמיכה של עוד כלים, זה שינוי של שנייה יכול להיות, אוקיי? ולפעמים השינוי הוא עניין של כמה דקות. ולפעמים השינוי הוא עניין של יום, שהרגע לוקח לנו לעכל את הטיפול שעברנו, פתאום נופל לנו האסימון. ולפעמים להטמיע את אותו הריפוי שעברנו, ייקח לנו שבוע. ואז אנחנו נשלח הודעה למטפל ונגיד, יורו, אני לא מאמינה. פתאום אני מרגישה כך, או כך, או כך, או פתאום אני קולטת מה האדם הזה בחיים שלי. ולפעמים זה ייקח חודש. לפעמים זה ייקח חודש עד שנצליח רגע להקל ולאחל על עצמנו התנהלות חדשה. ולפעמים זה ייקח כמה חודשים. שנצליח, למשל, להרפות, כן? ללמוד הרפייה, ללמוד להרפות ולא להיות עם שליטה. יש אנשים שהשליטה אצלם מאוד מאוד חזקה, לוקח להם כמה חודשים, או כמה שנים, <laughs> כמו במקרה שלי, להתחיל לשחרר את המקום הזה. ולפעמים זה ייקח שנה. לפעמים זה ייקח שנה עד שלמשל החוסר ביטחון יהפוך לביטחון אמת, לביטחון עצמי חזק. יש כאן בעדויות, שאני מצרפת לכם למטה, כמה וידאוים של אנשים שעברו אצלי תהליכים, ויש סרטון אחד ש... של בועז, שצילמנו את הסרטון אחרי שנה של תהליך, שהוא היה בהתחלה אינטנסיבי, ואחרי זה אחת לחודש, אחרי זה אחת לחודשיים, אתם יכולים לשמוע אותו, או על הביטחון העצמי, איך הוא בנה אותו בעצם, ואחרי שנה הוא היה יציב. בצורה משמעותית ממה שהוא הגיע, ועדיין יש שם מקום להעצמה, אבל יש את הבסיס, אוקיי? אז הנה דוגמה לשנה. ויש תהליכים שיקחו כמה שנים, אוקיי? לשחרר משבר אמון לוקח כמה שנים. אנחנו לא מיד נותנים אמון בבן אדם חדש. אם היה לנו איזה ברייק הארד כזה של שבירת לב, אם חווינו... בגידה מכל סוג שהוא. קח לנו כמה שנים טובות לתת אמון באנשים באמת. קח לנו כמה שנים טובות. זה לא עניין של שנייה. זה לא עניין של חודש גם. אוקיי, אז אני חייבת להיות כנה עם עצמכם, איתכם, <laughs> <laughs> עם עצמכם ואני איתכם, שמדובר כאן במסע חיים תכלס למי שרוצה. להיות בהתפתחות מתמדת למי שרוצה כל הזמן להתחדש, למי שרוצה כל הזמן להיוולד מחדש ולהכיר את עצמו. ומה הטיפ שלי למי שיוצא למסע כזה חיים, כן? קודם כל, ליהנות מהדרך. קודם כל, להתרגש מהדרך ולראות, וואו, פעם אני הייתי כך ועכשיו אני כך. להשוות את עצמכם לעצמכם, לא למישהו אחר מבחוץ, כי זאת לא סקאלה שוות ערך, כל אחד עם הקצב שלו. כל אחד עם השיעורים שלו, אוקיי? אם אתם יכולים להסתכל על עצמכם של פעם, אני אגב עושה את זה, לפעמים אני הולכת לסרטונים שלי בערוץ לפני שנתיים, ואני מסתכלת על עצמי, ממש סרטון שלהם, ואני אומרת, בוא'נה, איזה קפיצה עשיתי <laughs> בתנועות שלי, בשפת גוף, בטונציה שלי, בקול שלי שהשתנה. אתם יכולים גם לגלגל ולראות אותי לפני שנתיים כאן בערוץ. בנשימה שלי בין המילים, בקשר שלי עם הקהל, בקשר שלי עם עצמי. יותר נכון, בקשר שלי עם עצמי וכתוצאה מזה בקשר שלי איתכם. אתם תשימו לב להבדל עצום. למה? לא כי פשוט קפצתי מלפני שנתיים לכאן בלי שעשיתי עם עצמי איזשהו תהליך. אני כל הזמן מתפתחת, אני כל הזמן עושה עם עצמי תהליכים. כל חודש יש לי תהליך כזה שאני עוברת על עצמי. וגם כל החודש אני בעצם מקשיבה להקלטות של מטפלים שונים ועוברת עם עצמי תהליכים וכל פעם מקלפת עוד ועוד שכבות. כך אני ממליצה גם לכם, למי שרוצה להיות בהתפתחות מתמדת, אז להשוות את עצמכם לעצמי הקודם, ליהנות מהדרך, ליהנות מזה שאני כל הזמן מתפתחת. יהיו אנשים שיתנו לכם פידבק על זה ויהיו אנשים שלא. הכל בסדר, אתם לא עושים את זה בשביל... משהו חיצון, אתם עושים את זה בשביל עצמכם קודם כל. דבר נוסף זה לקחת נשימה עמוקה, כן? ולקחת נשימה עמוקה גם בתוך התהליך. כל הזמן לנשום. לנשום ולנשום, כי הנשימה מרחיבה לנו את מידת הסבלנות שלנו, אוקיי? Okay? כל הזמן לנשום ולסמוך, לסמוך על המטפל שלכם, על המטפלת שלכם, על המטפלים שלכם. לפעמים זה כמה מטפלים, יבוא לכם מטפל, תעבור איתו משהו, ואז יגיע לכם עוד מטפל שיעביר אתכם עוד איזשהו חלק. הכל בסדר, תרגישו מתי המטפל הזה נכון עבורכם, ומתי הגיע הזמן שלכם לעבור למטפל הבא. מתי כבר הגעתם למקסימום ומיציתם את זה, אבל באמת מיציתם, לא כי אתם עכשיו רוצים לברוח, כן? כי הגעתם לאיזה לא שיא, ושם בדיוק יש איזו כניסה עמוקה, ואתם, לא, לא, לא עכשיו. אבל אם באמת מיציתם ובא לכם לגוון ולראות עוד שיטת ריפוי נוספת שאתם רוצים לחוות, לאו דווקא תת מודע, אולי אתם עכשיו צריכים סשן של איזה 20 מסאז'ים, כן? של פעם בחודש, או סשן של ריפוי בטנטרה, או ריפוי בקול, או ריפוי במוזיקה, או לרקוד פשוט, תעשו את זה ותחזרו לתת המודע בעוד שנה, אוקיי? או מתי שיבוא לכם, מתי שתרגישו את הקריאה. אז תדעו שמה שהשגתם, שלכם. מה שהשגתם שלכם, ומצד שני, אני רוצה לומר לכם שדפוסים מסוימים יכולים לחזור אם אנחנו לא משמרים את מה שהשגנו. לרוב, אותו מטפל שעובד איתכם על תת עמודה, ייתן לכם גם כלים ודרך איך בעצם לשמר את השינוי, וזה מה שחשוב. כשאתם משיגים משהו, אתם משמרים את זה, ואז אתם ממשיכים לרמה הבאה, לרמה הבאה. אבל לתרגל ולהיות סבלניים מספיק, כי המטרה זה לא לרוץ לא מרתון ולהגיע לקו הסיום. הדרך זאת המטרה, אוקיי? Okay? הקירוף שלנו עם עצמנו זאת המטרה, ההתקרבות שלנו, הלמידה שלנו, ההתקרבות שלנו עם האנשים, כי ככל שתתקרבו לעצמכם, אתם תרגישו יותר קרובים לבני זוג שלכם, לילדים שלכם, למי שיש, ולחברים שלכם, לאנשים בעבודה, לשכנים שלכם, תרגישו כאילו הם אתם. עם הפרדה מסוימת, אבל הרבה יותר קרובים, תצליחו להכיל אותם יותר, כי אתם מכילים יותר את עצמכם. Mm? אז אני uh, יכולה לשבת פה לספר לכם עוד שעה על מה זה לעבור 17 שנים של תהליכים כאלה. אני חושבת שלסיכום, נאמר שיש לכם פה אותי כהדרכה, אם אתם צריכים, כדי לעבור כזה מסע. ויש לכם פה את הערוץ שלי כדי לראות שמה שאני עוברת זה מסע. אתם רואים גם אותי מתפתחת כל הזמן. אני לא מה שאני הייתי פעם, ואני גם לא מה שאני אהיה בעוד עשר שנים. ואני יודעת שאם אני אסתכל על עצמי, אני בעוד עשר שנים מסתכלת על עצמי עכשיו, עושה את הווידאו הזה, אני אגיד, בואנה, איך התקדמתי. <laughs> אבל אני מכבדת ומקבלת את עצמי כרגע, כמו שאני, מכבדת את הקצב שלי. ממליצה גם לכם לכבד את הקצב שלכם. מסע עם תת-עמודה זה מסע מרתק. זה מסע שמשפיע על כל תחומי החיים שלכם, על כל הסיטואציות מול ההורים שלכם. זה פותח מערכות יחסים, כל מיני ריבים, כל מיני כעסים, כל מיני סגירות שהייתה נפתחת לאט-לאט. אתם מצליחים להגיע לשפע יותר גדול בחיים, לכמויות של כסף שנכנס לכם לחיים, וגם נשאר. אתם מצליחים להכיל יותר אהבה של עצמכם ושל החיים ושל האנשים אליכם. אתם מצליחים להיות יותר קרובים לייעוד שלכם, אתם מתקרבים למה שבאמת נועדתם לעשות. האינטואיציה שלכם מתחדדת. אתם יותר קשובים לקול הפנימי שלכם, ואתם יודעים ללכת אחריו ולא להיות קשובים לאלף הקולות האחרים. אתם יודעים לנהל את האנרגיה שלכם לפי מה שבאמת נכון לכם, ולא לפי תכתיבים חיצוניים. יש כל כך הרבה יתרונות. לתת מודע ולעבודה עם תת מודע. זו דרך מדהימה, זו דרך מהממת, זו דרך מרגשת, זו דרך של לידה מחודשת. אני מאחלת לכם דרך צלחה. אני ממש מברכת אותם, שולחת לכם ברכת הדרך מכל הלב שלי. ואם יש לכם שאלות, כל שאלה, יש פה את המייל שלי, אתם יכולים לשלוח, תרגישו חופשי. אם יש לכם רצון שאני אדבר על נושא מסוים שקשור לתת-מודע, תשאלו אותי ואני אעשה על זה סרטון, כי בטח יש עוד אנשים שרוצים לשאול את השאלה הזאת, אז בואו לא נשאיר את זה רק בינינו, אני אפתח את זה לעוד אנשים. תכתבו לי, אני כאן, אם יש לכם עוד שאלות. ים של אהבה, אנרגיה מדהימה, מסע מרתק, נצליח.